בי דף יא. אמרנו במשנה בתוך הקן, הוא זימן שני יונים בתוך הקן, והוא בא ביום טוב ומוצא אותם לפני הקן. מה זה לפני הקן? תמיד לפני הקן יש איזה טיפה מן ה... כמו דף כזה שבולט החוצה. ושם היונים יוצאים לאוויר ונוחים שם כרצונם, אחר כך הם חוזרים לקן. בכל אופן המשנה אומרת אסורים כי אני אומר הם לא הם שהוא זימן, אלא הם זוגיונים שבאו מהחוץ מהעולם לאם ימסייאלי לרבי חנינא דאמר רבי חנינא רוב וקרוב עליך אחר הרוב רב חנינא אמר יסוד שאתה בא לתלות ויש לך אפשרות אחת לתלות ברוב אפשרות אחרת לתלות בדבר שהיה קרוב שנמצא קרוב לכאן רב חנינא אומר הרוב יותר, יותר חשוב, יותר חזק מהכרעה של קרוב. אז לכאורה יש לנו כאן הוכחה מפורשת, כי יש לנו זוג יונים שהיו בוודאי קרוב בתוך הקן. אתה אומר, לא, זה לא הם שנמצאים כאן בחוץ, אלא יונים שבאו מהעולם, כי הם הרוב. אמר אביי, אין ראיה, יכול להיות שמדובר כאן בדף. יש כאן כזה מדף, שהרבה יונים מהעולם באים לפה ועומדים כאן ועוצרים כאן. אז לכן גם מצד קרוב יש לך לתלות בעולם ולא בזוגיונים שהיו כאן בקן. רובע אמר בשני קינים זו למעלה מזו הסקינה. יש כאן חידוש מיוחד ברובע להגיד. ולא מבעיה זימן בתחתונה ולא זימן בעליונה שתי קומות של קינים. אם הוא זימן בתחתונה ולא זימן יונים לאכול ביום טוב מהעליונה. הוא מצא בתחתונה ולא מצא בעליונה דה אסירה. למה? דאמרינן, אנך חזלו לעלמא. אנך שהיו בתוך הקן בפנים, הם הלכו ונעלמו. ואנך שנמצאים כאן עכשיו מחוץ לקן, הם השתרבו והשתרבו ונחות. הם ירדו מהקומה העליונה וירדו לפה. במקרה כזה זה לא חידוש, אלא יש חידוש יותר גדול. אלא אפילו זימן בעליונה ולא זימן בתחתונה. הוא בא ומצא שבתוך העליונה אין כלום, ורק בחוץ עומדים שני עונים. ולא מצא בתחתונה. האנך נע מאסירי. למה? דמרינן האנח חזלו לעלמא. אלה שהיו בפנים פרחו לעלמא. ואנח שנמצאים בחוץ, סיירו חסריך מלמטה וסליקו. למרות שאפשר היה לחשוב שהם כאלה גוזלים קטנים שהם עוד לא ממש יודעים לקפוץ אל המדף של הקומה העליונה, אף על פי כאילו אני תולה ואומר שהם באו מלמטה, והם הרי אותם הוא לא זימן, והם מוקצה, ולכן הוא לא יכול להשתמש. אבל אם נאמר ככה, רובע בא באמת ואומר שמדובר כאן שיש כאן גם כן קרוב שהוא לא זימן ותולים בו אז גם מצד קרוב אי אפשר להתאים. רק רובע מחדד מה החידוש? החידוש הוא שאפילו שהקרוב הזה נמצא בקומה יותר נמוכה וקצת קשה לומר שהעיונים האלה קפצו סרו כסריך וסליקו, אף על פי כן אומרים ככה וחוששים ואוסרים. ואם אין שם אלא הן, הרי אלו מותרים. אין בכל האזור אלא הן, מה כוונה אלא הן? איכן דמא, אי להמא במפורכים, שהם יודעים לעוף. אי כלמא, רע נחז לו לעלמא, ונאחריניננו. מה כוונה אין כאן אלא הן? אלא במדדים שהם עוד לא יודעים לעוף. אי דהי ככן בתוך חמישים אמה. אז גם תגידו להם, באו מקן אחר, הדו דאידדו, הם יודעים לדדות חמישים אמה, ואידא כן בתוך חמישים אמה, פשיטי דמותרים, למה? דאמר מרוק וברחמה. כל המדדה, כל גוזל שמדדה ולא יודע על העוף, אין מדדה יותר מחמישים אמה. אז מה החידוש? עונה הגמרא לעולם כן בתוך חמישים אמה. יש כאן כן קרוב בתוך חמישים אמה. שיש שם גוזלות שיודעים לדדות. אבל לא תולים שם, לא תולים שהם באו משם, למה? הוא כגון דקיימה בקרן זווית. אין קו אווירי ישר בין הקן ההוא לקן שממנו הוא זימן את הגוזלות. יש איזה קרן זווית של הבית שהיא חוצצת באמצע בין הקן לקן. ואז מה? מהו דתימה עדו דעידדו? אפשר היה לחשוב. אולי... העיונים שאני מוצא כאן מחוץ לקן הם לא אלה שהיו כאן אלא הם אחרים שבאו מהקן ההוא שהוא קרוב ובתוך חמישים אמה קומאש מלון שאני לא חושב שהם באו משם, למה? כל איכר מדדה והדר חזי לקיני מדדה והילה לא, לא מדדה למרות שאמרנו שהגוזלות מדדים חמישים אמה אבל זה בתנאי שכל פעם כשהוא חוזר אחורה הוא עדיין רואה את הקן שלו אבל אם הוא מגיע למקום כזה שכשהוא חוזר אחורה הוא לא יראה את הקן המקורי שלו, הוא לא ימשיך לדדות. לכן הגוזלות שמצאנו כאן, הם לא באו מאותו הקן שנמצא כאן קרוב. כיוון שאין קשר עין ישירה בין הקינים ולכן הם מותרים. אומרת המשנה בית שמאי אומרים, אין נוטלים את האלי לקצב עליו בשר. אלי זה כלי שמיועד לכתוש איתו. לשבור איתו את החיטים. זה כלי שמלאכתו לאיסור. אז בית שמאי אומרים, אין, אסור, לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור. ובית הלל מתירים, כיוון שהוא לוקח את זה לצורך גופו. באמת, עושות מתפלאים. אז למה בית, הלל... בית שמאי אוסרים? הרי כל כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטל אותו לצורך גופו. לכן אומרים תוספות, שכאן הוא מוקצה מחמת חסרון כיס. שמוקצה מחמת חסרון כיס, אסור לטלטל אותו לצורך גופו. ובכל אופן, בגלל שמחת יום טוב, ביטיל בית הלל מתירים. בית שמאי אומרים, אין נותנים את האור לפני הדורסן. הכוונה שהוא רוצה לשטוח את האור במקום כזה שהרבה רגליים דורסות, כי זה משביח את האור. לא עושים את זה ביום טוב. ולא יגביהנו אלא אם כן יש עמו כזית בשר ובית הלל מתירים. נראה בגמרא למה בית הלל מתירים? בגלל שמחת יום טוב. כדי שיהיה לו כיף לבוא ולשחוט את הבהמה, הוא יודע שהוא יוכל יהיה אחר כך לקחת את האור. אומרת אברייתא תנא, ושבין שאם קיצב עליו בשר הוא כבר גמר להשתמש איתו עם העלי הזה שאסור לטלטלו, אסור לו להחזיר את זה. זה כבר לא לצורך גופו. אמר אביי, מחלוקת בעלי, אבל בתברא גרמי, בכלי כזה שמיועד לקצב עליו את הבשר, דברי הכל מותר. זאת אומרת, מה החידוש פשיטא? עלי פנן. משמע שרק בעלי שהוא לא מיועד לבשר נחלקו. עונה הגמרא אמרו לתאמי מיועדין דפיל וטבר רגרמן נמי יהיה אסור. והיידק תמי עלי לא דייחה כוחן דבית הלל דפיל דבר שמנחתו לאיסור נמי שר. כא משמע לן אביי שבקלי כזה שהוא מיועד לקיצוב בשר זה גם בית שמאי מתירים. איקדא אמרי אמר אבי אלו לא ניצחה לה אפילו תברא גרמה חדתי. אבי כאילו עונה, שאלנו על אבי מקודם, פשיטא מה החידוש כתוב במשנה אלי, מה אתה אומר, אתה אבי, מה אתה מחדש שאמרת שכולי שכולנו מודים בתברא גרמא. אומר אבי זה החידוש שלי, שבתברא גרמא חדש, שעוד אף פעם לא השתמשו בו פה אני מחדש שלכל אלמה מותר להשתמש. למה? מה הוא נותן ימים לך ולא תבר עלה? כיוון שזה חדש, אולי הוא ייקח את זה, ובסוף הוא יתחרט. ונמצא שהוא טלטל אותו שלא לצורך. קרומש מלון, אומר אביי, שלכל אלמה בוודאי מותר. טוב. שואלת עכשיו הגמרא, הוא בית שמאי, לא חי שלי עם מלוכי? מה עכשיו אביי אומר? שאם זה תב רגר מחדש? בית שמאי הודו שמותר, לא חוששים שמא יתחרט ובסוף לא ירצה להשתמש עם התו רגר הזה. ואותניה, בית שמאי אומרים אין מוליכים טבח וסכין אצל בהמה. ולא בהמה אצל טבח וסכין אם הם רחוקים אחד מהשני. ובית הלל אומרים מוליכים זה אצל זה למה בית שמאי אומרים לא להוליך? כי שמא הוא יתחרט ובסוף לא ירצה לשחוט. עוד מחלוקת, בית שמאי אומרים אין מוליכין, מוליכין תבלין ומדוך אצל מדוכה. מדוך זה המקל והמדוכה זה הכלי. ולא מדוכה אצל תבלין ומדוך, ובית הלל אומרים מוליכין זה אצל זה. רואים שבית שמאי חוששים לאמלוכה? אומרת הגמרא אוכי אשתא בישלם בבהמה אטילא אמלוכי דאמה נשבקאי בהמה כחושה בואו, לא נשחוט את הבהמה הזאת היא כחושה עדיין ומתינה בהמה אחיתא דשמנה מינה והיא בהמה יותר מוצלחת גדרה נמי אטילא אמלוכי אמר נשבקאי גדרה דבעיה תבלין ומתינה אחיתא דלא באיה תבלין אז יכול להיות שהוא יתחרט אבל האח רמי כלמימה שמא אומים לך ולא תבער את העצמות בכלי הזה? לא ייתכן כיוון דשחטא כיוון שהבהמה כבר נמצאת פה שחוטה לטבירה קיימא, חייבים לשבור את האיברים שלה ואת העצמות, אז ודאי שהוא לא ממליך. אמרנו במשנה הבית שמאי, אומרים, אין נותנים את האור לפני הדורסם. טענה ושבין שמולכים עליו בשר לצלי. אם הוא רוצה למלוח בשר, אז הוא מערים, שם את הבשר מעל האור, ומולח את הבשר. וממילא, אף על פי שממילא גם האור מקבל מלח, לא אכפת לנו. אמר אביי אלושנו אלא לצלי, שבצלי, בצליה לא חייבים לשים מלח מצד הדין. תוספות אומרים, לא משום זה צריך מליחה לצלי, אלא משום שנהגו למולכו כדי ליתן טעם, ככה תוספות אומרים. אז אמר אביי אלושנו אלא לצלי, אבל לקדרה, ששמים הרבה מלח, לא, זה הוא לא יעשה מעל האור. שאתה מרב שיטא, באברייתא כתוב לצלית נא, אז מה אביי מחדש? עונה הגמרא, הוקו, משמאלון, ואפילו לצליקה אין גדרה אסור. מי שרוצה לצלות בשר, אבל הוא מולח אותו הרבה, כמו שמולחים בשר לגדרה, אסור לעשות את זה מעל האור. תנו רבנן, אל מולחים את החלבים. הוא רוצה למלוח אותם כדי שהם לא יסריכו. אל מולחים את החלבים, ואין מהפכים בהם. משום רבי יהושע אמרו, שותחן ברוח על גבי יתדות, כדי שהם לא יסריכו. אמר רב מתנא הלכה כרבי יהושע, להקל. יקלאמרי, אמר רב מתנא אין הלכה כרבי יהושע. אז הגמרא שואלת, בשלמא למאן דאמר שהוא אמר הלכה כרבי יהושע. אז יש בזה חידוש, איסריך סא כדעתך אמיני יחיד ורבים מהלכה כרבים, כל מה אופן הלכה כיחיד. אלא למאן דאמר אין הלכה, פשיטא, למה צריכים להגיד את זה? הרי יחיד ורבים מהלכה כרבים. עונה הגמרא פה יש חידוש, מה הוא דתם מסתבר תמיד לרבי יהושע, דהי לא שריט כל מה לה? שאף על פי כן לא מתירים לו לתלות את החלבים על גבי היתדות. שאתה אומרת, למה באמת לא נתיר לו? ומה ישנה מאור לפני הדורסן שבית הלל מתירים לו? כי אם לא תתיר לו מראש הוא לא יבוא לשחוט. מה ההבדל בין האור לבין החלבים? עונה הגמרא, התם לא מוכיחם מילתא. כשהוא פורס את האור על הרצפה, זה לא מוכח שהוא פורס את זה בשביל שזה יהיה מעובד על ידי דריסת הרגליים. אפשר לחשוב שהוא פורס את זה בגלל שמשום דחזי למזגלה, אפשר פה לשבת. אבל האחה, כשהוא יתלה את החלבים על היתדות, עתילה מימר, מייתה הם השארו לי לרבנו. למה רבנן התירו לי לתלות את החלבים על יתדות? כי איך ידולו לסרח? אז הוא כבר יגיד, מה לי למשטיחין מה לי לממלכינו, הוא כבר יתיר לעצמו גם למלוח אותם. ומליכה אומר רש"י זה מאבות מלאכותי, זה נקרא המולכו והמעבדו. אז זה ודאי אסור, לכן גם לא התירו לתלות את זה על גבי יתדות. עומר רב יהודה לא עומר שמואל מולך אדם, מולך אדם, כמה חתיכות בשר בבת אחת. אף על פי שאינו צריך אלא לחתיכה אחת. מה הכוונה בבת אחת? רש"י אומר דחד טירחה לכולו. רב אה דברה ומערים ומלאך גרמה גרמה. מה זה מערים? אחרי שהוא מלאך חתיכה אחת הוא אומר לא, אני לא רוצה לאכול את היום, אני רוצה לאכול את חברת יותר טעימה. אז הוא מולך גם את השנייה. ככה הוא מערים ומולך את הכל. אומרת המשנה בית שמאי אומרים אין מסלקין את התריסין ביום טוב. היו כאלה כמו שיש לנו היום קיוסקים כאלה ברחובות. הוא לוקח בונה תיבה כמובן, זה לא מחובר בקרקע. אם זה היה מחובר בקרקע, זה כבר דין של קרקע, יש בזה דין בניין. אנחנו מדברים על תיבה שיש לה דין כלי. והתיבה הזאת, כשהוא רוצה למכור את הסחורה, הוא פותח, מפרק חלון, ושוטח את החלון, ועל החלון הזה, הוא שם את הסחורה, את התבלינים, וכשהוא גומר למכור, אוסף את כל התבלינים, מכניס אותם לתיבה, ומפרק את החלון וסוגר איתו את התיבה. זה התריס הזה. אז בית שמאי אומרים, אין מסלקין את התריסין ביום טוב. ובית הלל מתירים לא רק לפתוח, אלא אף להחזיר. למה התירו להחזיר? כי אם לא תתיר לא להחזיר, הוא גם לא יפתח. מה התריסין אמרו לה? תריסי חנויות. ואמרו לה שלושה דברים התירו סופן משום תחילתם. הכוונה שידעו שאם לא תתיר אותם בסוף, אז לכתחילה הוא לא יבוא לפתוח חנות, או הוא לא יבוא לשחוט. ואילו הן, אור לפני הדורסן זה מה שהסברנו מקודם, ותריסי חנויות זה הסוגיה שלנו, וחזרת רטייה במקדש. מדין דאורייתא, מי שממרח רטייה בשבת הוא חייב חטאת, הוא חייב משום ממחק. אבל להחזיר רתיעה, אדם שיש לו פצע והוא הוציא את הרתיעה, מותר לו להחזיר מילה תורה. רבנן אסרו את זה. עכשיו, כהן שבא לעבוד במקדש, הוא צריך להוציא את הרתיעה שיש לו על יד כדי שלא תהיה לו חציצה בין היד לעבודה. מותר לו להחזיר את זה אחרי העבודה. כי אם לא תתיר את זה להחזיר, אז הוא בהתחלה, הוא לא יסכים להוציא את זה כבר בהתחלה. ואז הוא יתבטל מהעבודה. ורחבה אמר רב יהודה, אף הפותח חביתו מתחיל בעיסתו על גב הרגל ואליבא רב יהודה דאמר יגמור. מה הכוונה? יש לנו הלכה כזאת כלל. סתם המארץ הוא בחזקת טמא. אם חבר יש לו חבית יין או עיסה של פצק ובא מארץ ונגע בזה, הוא טימא את זה. אבל ברגל אמרו כולם, כל ישראל חברים. אם אתה חנווני ומוכר יין ברגל, או מוכר איזו עיסה גדולה, מוכר ממנה חתיכות בצק, אף על פי שיבואו עמי הארץ ויגעו בזה, זה נשאר טהור. מה קורה עכשיו שנגמר הרגל? חכמים אומרים, זהו, סטופ. אל תמשיך למכור לעמי הארץ. אם עכשיו הוא ייגע בזה, זה יהיה לך טמא. רב יהודה סובר יגמור. עוד פעם, נחזור. חכמים אומרים... אל תמשיך למכור. זאת אומרת, אם עם הארץ ייגע אחרי הרגל לכל העלמא זה תמא, הוא יתמא את זה. אבל רבי יהודה אומר, למרות שכולנו יודעים שברגל עם הארץ נגע בזה, אתה יכול להמשיך למכור את זה לחברים ברמת טהרה. חכמים אומרים לו, לא, אל תמכור יותר לחברים מהחבית הזאת. רק ברגל יכלת למכור מזה. כי כיוון שבכל המועד נגע בזה עם הארץ, נגמר, עכשיו שנגמר חול המועד זה כבר טמא למפרע ואל תמכור את זה יותר לחברים. אז אומר כאן, כאן רחבא, למה רב יהודה מתיר? כי רב יהודה אומר, אם לא תתיר לו מראש לגמור למכור את החבית גם אחרי הרגל, הוא לכתחילה לא יפתח את החבית ולא ירצה למכור. אז אנחנו נפסיד את שמחת הרגל. אור לפני הדורסן שותה גמרא תנינה? זה המשנה בעמוד הקודם, מה אולה חידש? עונה גמרא, הוא חידש חידוש. מהו דתימה טעמא יהודי בית הלל משום דחז אלה מזגה עלי? לכן הם נתירים לפרוס את האור לפני הדורסן. ונפקא מינא, שלפי זה נתיר אפילו אם הוא שחט את זה מערב יום טוב, אפילו מערב יום טוב נאמה, אפילו אם הוא יכול היה לפרוס את האור לפני יום טוב ולא פרס, נתיר לו לפרוס ביום טוב, כי זה ראוי גם לשכב על זה. כה משמע אולה. שכל הטעם שמתירים לו זה כדי שהוא לא יימנע משמחת יום טוב אבל אם הוא יכול היה לפרוס את זה לפני החג לא נתיר לו לפרוס את זה ביום טוב המקרה הבא קומה שמעלה נתירו סופם משום תחילתם yeah. דיום טובי רק את מה שהוא שחל ביום טוב דה ערב יום טוב לו לא. המקרה הבא תריסי חנויות שאתה שאת המרן המתנינה ובית הלל מתירים אף להחזיר אז מה הוא לחידש? עונה הגמרא הוא חידש מהו לתאם מהטעמה מה יהודה בית הילה משום דה אין בניין בכלים ואין סתירה בכלים ואז מה? אז כל כך נתיר אפילו דבתים נמי אפילו אם יש תיבות בבתים שהן לא מיועדות למסחר גם נתיר להחזיר בתיבות האלה כיוון שאין סתירה ובניין בכלים כל משמע לאן? שהתירו סופיים משום תחילתם דווקא לחנויותין, כדי שיהיה שמחת יום טוב, ובתים לא. למה באמת לא? אף על פי שאין סתירה או בניין בכלים, בבתים אסרו. למה אסרו? כי לפעמים כשהוא יהדק, אז יהיה כבר בניין, וזה אסור. ככה טוסות אומרים. שמא יתקע. ואז זה כבר בעייתי. חזרת רטייה במקדש, שואלת הגמרא, אה נמי תנינא, מחזירים רטייה במקדש אבל לא במדינה. אז לכאורה מה החידוש? עונה הגמרא, יש פה חידוש. מה עובדי מתה, מה מה משום דאין שבות במקדש? אז לכן במקדש בכלל לא גזרו על שבות. ונפקא מינא, שאפילו כהן דלאו, בר עבודה, הוא קומש, הייתי חושב שנתיר לו להחזיר את הרטייה. משמע לן שזה רק התירו סופן משום תחילתם, דבר עבודה היא, אבל דלא בר עבודה לא התירו לו להחזיר את הרתיעה. פותח את חביתו נמי תנינא, הפותח את חביתו ומתחיל בהיסתו על גב הרגל, רבי יהודה אומר יגמור, מה הכוונה יגמור? שאחרי הרגל הוא ימשיך למכור את זה, ל... שיזהר שם הארץ לא ייגע בזה אחרי הרגל, וימשיך למכור את זה לחברים בטהרה. אפילו שאנחנו יודעים שם הארץ נגע בזה ברגל. והחכמים אומרים, לא יגמור. למה לא? כי כיוון שהם הארץ נגע בזה ברגל, זה כבר טמא למפרע. אז מה החידוש? עונה גמרא, יש כאן חידוש. מה עולה תאם את טומאתם הארץ ברגל? כטהרה שביו הרבנן. לגמרי. ואף אגב דלא התחיל למכור ברגל, נאמי נתיר לו עכשיו למכור? מה אומר, אף אגב דלא התחיל. ואירע שנגע בעם הארץ ברגל, גם שם רבי יהודה התיר לו לא למקום. קומה שמאלן שכל מה שרבי יהודה מתיר זה בגלל שהתירו סופה משום תחילתה. קומה שמאלן התירו סופה משום תחילתה, נתחיל אין, לא התחיל? לא. עכשיו, למה באמת אולה מי תמה לא אמר הא? למה הוא, אולה רק אמר שלושה דברים? והוא חיכה שרחבה יוסיף את הדבר הרביעי, למה הוא עצמו לא ספר אותו? עונה הגמרא בפיוקתא לא קומיירא. וזה תלוי במחלוקת רבנן ורב יהודה. שאת הגמרא, אנא חנאם פלוגתנינו. גם המשניות שלנו זה מחלוקת. לגמרא יש הבדל. בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה. לא מתייחסים לזה כמחלוקת. אומרת הגמרא, מתניתין דלא כי הייתה נא דתניא. אמר רב שמעון בן אלוזו, מודים בית שמאי ובית הלל שמסלקין את התריסים מיום טוב, שמותר לפתוח. לא נחלקו אלא להחזיר, שבית שמאי אומרים אין מחזירים ובית הלל לא אומרים אף מחזירים. לא כמו המשנה שלנו. באמת דברים אמורים שיש להם ציר. אבל אין להם ציר, דברי הכל מותר. תריסים כאלה בלי צירים, זה ודאי מותר. שואל את הגמרא ואותניה, באמת דברים אמורים שאין להם ציר, אבל יש להם ציר, דברי הכל אסור. אמר אביי, אבאי בא ואומר שתי הבריתות לא חולקות, אלא צריכים לעשות סדר. בשיש להם ציר מן הצד, שני צירים, כאילו ציר מלמעלה ומלמטה, בצד של התריס, ואז אפשר יהיה לפתוח ולסגור את התריס כמו דלת כזאת. דברי הכל אסור לפרק. זאת אומרת, עוד פעם, דברי הכל אסור. להחזיר. לסלק לא כתוב מפורש. אבל אין להם ציר כל עיקר. דברי הכל מותר. כי פליגי בשיש להם ציר באמצע. מה עשבה גזרינה ציר באמצע? אתו ציר מן הצד, או מה עשבה לא גזרינה? אז הביתה הראשונה נסביר אותה. המין דברים אומרים שיש להם ציר. הכוונה באמצע. אבל אין להם ציר בכלל, דברי הכל מותר. והברייתא השנייה שאומרת באמת דברים אמורים שיש מחלוקת ושאין להם ציר, הכוונה שאין להם ציר מן הצד, אבל יש להם באמצע. אבל יש להם ציר מן הצד, דברי הכל עשו. עד כאן דף י"א.